החשוד מסר גרסה מפורטת לאירוע, הגרסה שלו הייתה חצב איסור פרסום, בית המשפט מן הסתם ראה את גרסתו, המשטרה כעת בודקת את גרסתו, אנחנו מקווים שבסופו של דבר הגרסה שלו תתאמת והוא ישוחרר ממעצר. אתם מדברים עם החשוד, מה מצבו? מה אתה יכול להגדיר על מצבו? החשוד פעם ראשונה בחיים שלו מצא את עצמו בחקירה ובמעצר. אגב, בניגוד לפרסומים כאלה ואחרים, המשטרה שבה ובדקה את הנושא, החשוד מעולם לא נחקר בעזרה בחשד לביצוע שום עבירה. עכשיו הוא נמצא במצב מאוד מורכב, הוא בחקירות ארוכות, שעות על גבי שעות, יום אחרי יום, גם כשהוא לא בחקירות, מן הסתם הוא עם המחשבות שלו, הוא באלם מכל מה שמתרחש, ומצבו בהחלט מורכב. כבר פורסם ושמענו שהיה אכן רומן, לטענתנו מדובר במשהו שהוא חוקי, הנושא המוסרי הוא כמובן לא רלוונטי פה, מבחינה משפטית גילה של המנוחה הוא כזה שאפשר קיום יחסי מין בהסכמה, גם עם גבר שהוא מבוגר ממנה. במשטרה טוענים שהמעשה הזה, יחסי המין, בוצעו בעת השפוזה של הקטינה. אז החשוד מכחיש את זה מכל וכל, לא קיים יחסי מין במהלך האשפוז.